We do have an image that appears to be Sinwar's body in the rubble. We do want to warn you that this image may be disturbing. Israel considered Sinwar the mastermind behind last year's October 7th attacks, and this death is having ripple effects all the way to Washington. U.S. officials viewing Sinwar's death as one of the best ways to find a path to end the war. יחיא סינואר התחבא במרחב שכוחותינו חיתרו לאורך תקופה ארוכה. אנחנו לא ידענו שהוא שם, אבל המשכנו לפעול בנחישות. אמש הכוחות זיהו שלושה מחבלים בורחים מבית לבית במנוסה. כוחות בית הספר לחיר שהיו במרחב חתרו למגע ותקפו את המחבלים שהתפצלו ביניהם לאחר שנורו. יחיא סינואר ברח לבדו לאחד המבנים. יחיא סינואר, שנפצע ביד שלו מהירי, הוא נראה כאן רעול פנים. ברגעיו האחרונים משליך קרש עץ לעבר הרחפן. אנחנו זיהינו אותו כמחבל בתוך מבנה. ירינו למבנה ונכנסנו לסריקה. מצאנו אותו עם אפוד ואקדח ו40,000 שקל. הוא היה במנוסה, ברח. וכוחותינו חיסלו אותו. זה שסינואר, ככל הנראה, שעה שם במרחב, באותו מרחב תת-קרקעי בקומפלקס, כמו שמצאנו את ה-DNA שלו כמה מאות מטרים מהמנהרה שבה נרצחו ששת החטופים, הוא שעה שם במרחב. כוחותינו סגרו על המרחב במשך תקופה ארוכה. ואני מניח שהוא היה באימלטות, במנוסה, זז ממרחב תת-קרקעי לבתים, וניסה לברוח צפונה. For the past year, Sinwar tried to escape justice. He failed. We said we would find him and bring him to justice, and we did it. 朋友都知道我是很挑剔的，防晒乳我选 Kate 皇家呵护抗光清爽高防晒凝露，因为它有媲美蓝光神盾的抓藻植萃。保护我在阳光下延缓肌肤老化，维持青春弹力，可以防御工作环境里的3C商品各种光源对肌肤的伤害，擦起来清爽不黏腻。我特别喜欢它做到海洋友善，365天天天抗光抗老化是我的保养日常。你呢？呵护您，呵护全家人，专属你的 KS Royal Care 抗光清爽高防晒凝露。